חדשות ספורט. יום שישי, 3 בדצמבר, אתמול בדרבי החיפאי, גברה מכבי חיפה על הפועל חיפה 5-1. דין דוד עם צוות, דולף חזיזה והצילי ודוניו כבשו למכבי חיפה. אוסבולט צימק ל-5-1 בסיום ניצחון בדרבי החיפאי. מכבי חיפה 5, הפועל חיפה 1. היום בליגה הלאומית הושגו התוצאות הבאות. בני יהודה ומכבי אחי נצרת נפרדו בתיקו 0-0. פתח תל אביב הפסידה 1-2 להפועל פתח תקווה. אגודת ספורט אשדוד ונס ציונה נפרדו בתיקו 0-0. הפועל רמת גן הפסידה 0-1 לכפר קאסם. הפועל כפר סבא הפסידה 1-2 לאום אל פחם. בני ריינה ניצחה את ניר רמת השרון 2-0. עפולה הפסידה 1-2 לרעננה. הפועל ראשון לציון הפסידה 0-2 לעכו. כדורסל. היום בליגה הישראלית בכדורסל גברה הפועל ירושלים. ניצחה הפועל ירושלים את אילת 80-64. אתמול ביורוליג ניצחה ריאל מדריד את מכבי תל אביב 72-70. עד כאן חסמות חג חנוכה שמח לכולם.